כן, נגיד ניטרלי לגמרי. בסדר? יפה. זה נקרא להגדיל את יכולת ההכלה שלך. זה כמו כיפת ברזל. אתה צריך שיהיה לך שריון, זה נקרא מעשה משריון. שאתה, יש אצל רבי נחמן דבר שנקרא מעשה משריון. כשאתה הולך בשדה הקרב, אתה צריך שיהיה לך שריון חזק. שלא משנה מה יורים, זה לוקח ומחזיר חזרה לזה שירה בך. בסדר? אתה צריך שיהיה לך כזה דבר. מה זה אומר? למה לי נגיד השריון כזה? מי שבא לפגוע בי, אז קודם כל לי זה גורם ליהנות, דבר שני זה פוגע בו חזרה. ככה זה עובד. כשמישהו זורק הקיצה, אז קודם כל לי זה עושה כיף, כי יש לי בי איזה שכל שלמדתי עוד משהו חדש, אבל דבר שני הוא עצמו עכשיו כעס. אז הוא גם דפק את עצמו ואני גם נהניתי. מה זה השריון? עכשיו, מה זה השריון הזה? היכולת להפוך כל דבר הפוך, או לשחק עם המידע איך שאתה רוצה. אתה צריך להגדיל את המשאבים. אני לא רוצה לצמצם אותך. אתה אומר, אני כועס, יש לזה עלויות. נכון, אבל גם לא לכעוס יש עלויות. אני אומר, תגדיל את המשאבים, שתהיה לך בחירה חופשית. אני רוצה להביא אותך לבחירה חופשית. שיהיה לך משאבים בלתי מוגבלים, שאם אתה רוצה לכעוס אתה כועס, אם אתה רוצה לכעוס לא כועס, זה תמיד טוב לך. מה זה אומר? תכלס? תכלס זה אומר, שאם תבין את עצמך, את מנגנון הכעס שלך, את הסיבה שאתה רוצה להוציא עצבים, וגם את הסיבה שאתה רוצה לא להוציא עצבים, ותבין למה אני לא רוצה שהחברים יעזבו אותי, ולמה אני לא רוצה שאמא שלי תצעק עליי, ולמה אני לא רוצה שאבא שלי יריב איתי. אם אתה תבין את זה, אז יהיה לך בחירה חופשית לבחור האם אני רוצה לריב איתו או לא לריב איתו, ובכל מקרה אתה לא נפגע. זה נקרא להגדיל את המשאבים. אתה צריך להגיע לכך שהאנרגיה שלך תבוא מתוכך. כשמקור החיות שלך 100% יהיה מבפנים ולא בחוץ, אז יש לך משאבים בלתי מוגבלים. אם אתה תלוי במה חושבים עליך, אז המשאבים שלך מוגבלים למה שחושבים עליך. אבל אם אתה מבפנים טוב לך תמיד, אז יש לך משאבים בלתי מוגבלים. בכל מצב בעולם, אז יש לך בחירה לעשות כרצונך. אז אתה יכול לבחור להקשיב לכללי המשחק, ואתה יכול לבחור לא להקשיב לכללי המשחק. כאן ביקום שלנו, בעולם שלנו, כללי המשחק אומרים, אסור להשתמש באלימות. אבל זה כללי המשחק. יש עלות. אתה רוצה אלימות, סבבה, יש עלות לאלימות הזאת. יפה, ולכן, אבל אתה חווה צמצום, אתה אומר, מה, למה אני נדפקתי? למה אני לא יכול גם להיות אלים לגמרי? תשובה. מה שלא תעשה, אתה חווה צמצום. ולכן אתה צריך שמקור הכוח יהיה בתוכך. תנסה לדאוג, למה אני רוצה להיות אלים? למה אני לא רוצה שיהיו אלים כלפיי? ואז, אם אתה תבין למה אתה רוצה להיות אלים, ולמה אתה רוצה שלא יהיו אלים כלפיך, אז גם יהיה לך טוב אם יהיו אלים כלפיך, גם יהיה לך טוב אם אתה אלים, אבל גם אתה תוכל לבחור לא להיות אלים ושלא יהיו אלים כלפיך. כאילו, אתה יהיה לך בחירה חופשית, שכל הצורות יתאימו לך. יש הרבה אנשים שהם אלימים, רק בגלל שאמרו להם שאסור להיות אלימים. הוא אומר, אמרתם שאסור להיות אלים, לכן אני אהיה אלים כדי להוכיח לעצמי שאני לא כפוף למה שאמרתם. מה אמרתם? שאם אני חס להפגע במישהו, אז בגלל זה אסור לי, אני דווקא פרינציפ יעשה, כי אני רוצה להוכיח לעצמי שלא אכפת לי מה הוא חושב השני. ילדים? לא משנה, אצל כולם. עכשיו, ולכן, מה אני אומר? אני אומר, אתה צריך להגיע לכך שמבפנים יהיה לך טוב. אם מבפנים יהיה לך טוב, אז אתה תוכל לפעול לפי השכל שלך, שאומר לך, עכשיו לכעוס, עכשיו לא לכעוס. מה יצא לי שאני חס? או למה לכעוס? או וכו' וכו'. תוכל אולי לבחור לא לכעוס בכלל, אבל אתה חייב להרגיע לנקודה שמתוכך יהיה לך טוב. בסדר, זה לידי הגדלת משאבים. איזה משאבים? משאבי שכל. משאבי שכל. איזה משאבים אתה צריך להגדיל? את משאבי השכל שלך. ככל שאתה, או הטיפשות שלך. מה אתה רוצה לאיזה צד ניקח? אתה טיפשות או את השכל? אני לא מכיר בזה שאני טיפש. לא, לא, בתוך כל בן אדם יש חלק טיפש, חלק חכם. כל בן אדם, חצי, יש בו סיר, צריך חלק. לא מכיר בטיפשות. לא מכיר בטיפשות. אז בוא שנייה נסביר על הטיפש. הדרך של בן אדם להתמודד עם כל בעיה בעולם, זה על ידי שהוא מפתח אצל עצמו את הטיפשות. למה יש לבן אדם בעיות? רק כי הוא חכם. כי הוא אומר, זה אני לא רוצה, זה אני לא רוצה, זה אני כן רוצה, זה אני לא רוצה. אבל אם בן אדם מצליח להיות טיפש, שהוא לא מבין שהוא לא רוצה את זה, כשצובדים אותו, הוא כל כך טיפש שהוא לא יודע שהוא לא רוצה את זה, אז אין לו בעיה, נכון? אז אופציה אחת זה תגדיל את הטיפשות שלך. שתגיע למצב שלא תדע להבדיל בין, שלא לא תדע מה קורה. אופציה שנייה, תגדיל את החוכמה שלך. מה זה בפרקטית? זה אומר, התבוננות פנימית, למה אני רוצה לכעוס, למה אני כועס, מה זה נותן לי שאני כועס, למה לא מרוצה מהמציאות, למה זה, תגדיל את המשאבי ההבנה שלך, כי
ככל שתבין את זה יותר טוב, ככה תכעס פחות. ככה תכיל, לא רק תכעס פחות, ככה יהיה לך יותר נוח עם כל הצורות. הבנו את הנושא הזה? משהו על כעסים להוסיף? כן, זה... כן. את הקטע הזה עם ה... לגבי האלימות, כאילו, דוגמה, שהיא דיברה על זה, זה הזכיר לי, כאילו, כמו שהיא אמרה, לנהל את הכעס. אז חשבתי על זה, על ילדים קטנים, שכאילו, אנחנו אומרים בעצם, בוא נחנך אותם, בוא ננהל אותם. אבל מבחינתם, אנחנו נוקטים נגדם פעולות אלימות. למה ילדים שונאים את ההורים שלהם? כי ההורים חווים אלימות. אני רוצה לעשות את זה, אומר לי אסור לך, אסור. אם לא תציב להם גבולות, כאילו, לאן תגיע עם ילדים? לילדים מאושרים, שחיים פחות זמן, אבל יותר מאושרים. I don't think so. אבל אפשר לדבר. אבל זה לא... לא, אבל מצד שני, אתה יכול לעשות את אותו תהליך בצורה יותר עדינה. אם הילד שלך רוצה להיות אלים, אתה לא חייב להגיד לו, אל תהיה אלים. אתה יכול להסביר לו, בוא תנסה להבין. לא בקטע של אסור. בקטע של, זה בסדר, זה גם לא עוזר האסור, כי בכל מקרה בסוף הוא עושה מה שהוא רוצה. בקטע של, תבין, בוא תנסה להתבונן בדבר, ואם תתבונן אותו, אז המילה יהיה לך יותר טוב.